פרי, מערוץ מנחם שלכם. היום אנחנו הולכים להראות לכם סרטון מאוד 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 יפה. קוראים לו מנחם זלמן המגניב. אנחנו מראים לכם אותו כי יש בו מנחם. תהנו. מה שעושים שמשעמם לנו בחיים. תשאיר לי אחר גדול. כאילו? כן, כן. אתם לא מכירים אותי, עכשיו תכירו אותי. שים בפה. לא, רגיל. בוא, קרב. אתה מעשן. אוקיי? עכשיו, תן לזה פיגר טוב. אני רוצה לשחק. תסתכל, דלוק. יו? אוקיי, נמשיך לעשן. בוא אליי. אתה רואה? אוי. חכה. תן מיצית. לא חבל על הסיגריות? חבל על מי שמת. בוא נראה אם זה ילך. לא חם לך? לא. למה? וואו. עכשיו נתיק.